ביקשנו ממך להגיע לכאן משום שמפוזרות לא מעט כותרות מבהילות ואיומים על כך שנוכחותם של המסתננים הרבים כאן במדינת ישראל תפיץ מחלות לכל עבר, ואתה עבדת לא מעט בקליניקה לזכויות אדם, למען... הקליניקה של הארי, זאת מרפאת הפליטים של ההסתדרות הרפואית בתחנה מרכזית בתל אביב. ומה מצאת שם? שגזענות זה מדבק. יכול להיות שיש בכלל. כאילו נכון לגמרי, אבל יש פה אולי באמת סכנה שצריך לסדר אותה אולי. אז קודם כל צריך להגיד שהם אנשים נורא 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 מסכנים, ורובם אנשים נורא עדינים, והם חיים בתנאי חיים כל כך קשים, שחלק מהמחלות זה לא פלא שהם מקבלים. זה לא קשור בכלל להיגיינה אישית. זה לא קשור להיגיינה אישית. יקרה להם בכל מקרה. אם חיים 30 אנשים בדירה של 2 חדרים, וישנים אחד ליד השני, ואחד מהם חולה במחלה, לא פלא שכולם יקבלו אותה. אז בואו נדבר על הסכנות שצפויות להם אגב. הם גם מגיעים, אנחנו במדינה שלנו כולם מחוסנים, אנחנו מחסנים את הילדים שלנו כשהם נולדים. הם באים ממקום שהם לא מחוסנים. הם מביאים מחלות שהילדים שלנו אמנם חלקם מחוסנים, אם נדבר על חצבת. הילדים שלנו מחוסנים, אבל הדור היותר מבוגר לא כולם מחוסנים. אנשים שיורדת להם מערכת החיסון יכולים להידבק. שחפת, חצבת, הם מביאים מלריה. מלריה לא מדבקת מבני אדם, אבל 80-90% מהחולים שמגיעים לחדרי המיון עם מלריה הם החבר'ה האלה. תגיד, אני מפחד לשאול את זה מקובל, אבל יכול שאין לי שי צדק? אני לא יכול, הפתרון צריך להיות פתרון מערכתי. כי קודם כל אלה בני אדם, ואלה בני אדם מסכנים, ואלה בני אדם שברחו מאיזשהו מקום. עכשיו, צריך לקחת בחשבון עוד דבר אחד. המחלות שהם מביאים, יש אחוז גדול של אנשים, בוא נגיד 50-60% מהאבחנות של איידס, הם מהאוכלוסייה הזאת. 50-60% או 80%, אני לא יודע בדיוק את הסטטיסטיקה, לא ראיתי תעשו אותי במילה, של חולי שחפת. שחפת זאת מחלה שמוגרה כמעט מהעולם המערבי. אם הזכרנו חצבת, אני הבאתי פה כתבה לפני שנה וחודשיים, בפברואר 2011, מצאו חולת חצבת שהגיעה מאנגליה לארצות הברית, עקבו אחריה, חיסנו אלפי אנשים בארצות הברית נגד חצבת. חצבת זאת מחלה שיש להם אותה, וזאת מחלה שאפשר לקבל ממנה דרך. שהיא הייתה בכיתה ח' לכל הבית ספר שלנו. אוקיי, עכשיו בכל הבית ספר. בכיתה ח', כן. עכשיו, זו מחלה שבעולם המערבי מתים ממנה 3%, בעולם המתפתח מתים ממנה 30%, 28-30%, וזאת מחלה שהיא מדלקת במוח, מדלקת ריאות הסיבוכים שלה, מחלה מאוד מסוכנת. ומצבו של החולה הוא בסכנה, אבל עד כמה יכולה לפתח מפה באמת מגפה? תראי, האנשים האלה הם אנשים שקופים. הם נותנים לנו שירותים שאנחנו לא יודעים. הם מנקים לנו את השירותים בכל מיני מקומות, הם מנקים לנו את הרצפה, הם נמצאים במסעדות, הם רוחצים את הכלים, הם נוגעים בכלים שמהם אנחנו אוכלים. הם נוגעים בברזים שבהם אנחנו משתמשים. פרופסור קרסו, יש פתרון? אני חושב שהפתרון חייב להיות מערכתי, יכול מאוד להיות. יש לנו מדיניות של, אתה יודע, של נדבר כרגע. יוצא פה 70,000 איש לפחות. יש 70-80 אלף איש. מה כרגע? נגיד שאני נותן לך למפתחות לנהל את זה. מה היית עושה? אני לא הייתי לוקח על עצמי לנהל דבר כזה, כי זה דבר שאתה קשור. בחבר שלך, לא חשוב. בתקציבי ענק. משרד הבריאות לא חושב שיכול להתמודד עם תקציבים של לתת שירותי רפואה. אין להם שירותי רפואה, אין להם ביטוח רפואי. עבדתי במרפאת פליטים, ראיתי תינוקות שהגיעו, תינוקות בני חודש וחצי, האמא צריכה לעבוד, האם צריכה לעבוד, היא מביאה אותם לאיזה גן של פליטים, שישנם שם 30-40 תינוקות בשני חדרים, אין מי שיחליף להם חיתולים, או ישנה מטפלת אחת ששומרת על הילדים, היא לא מחליפה להם חיתולים, אני ראיתי פריחות מחיתולים, מתינוקות שלא החליפו להם חיתול יום שלם. כלומר, אתה רואה כל מיני פריחות וכל מיני מחלות, שאני 40 שנה רופא, לא ראיתי את הדברים האלה. יש אפשרות טכנית לקחת אנשים ולחסן אותם? יש משהו כזה? כשמישהו בא עם נגיפי איידס, אתה לא יכול כבר לחסן אותו. אבל אתה יכול לתת לו תרופה שתבריא אותו, אין זה אפשר. כן, אבל אתה יודע, אין להם כסף. אז הם באים לבית חולים, אין להם כסף לשלם, לוקחים להם בדיקות מעבדה, והם חוזרים לישון בגנים, בבתים, אתה לא יודע איפה. אין להם כתובת. אתה מקבל תשובות של בדיקות מעבדה, עם שחפת או עם איידס, אין לך איפה לחפש אותם. אם הם מוזמנים ואם הם באים לביקורת במרפאת הפליטים או במרפאה לזכויות אדם ביפו, אז כן יש אפשרות לאתר אותם. אותם בבית חולים מסוכנת לשאר החולים. כן, בית חולים זה מקום מסוכן, צריך להיות בבית חולים או מאוד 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 בריא או מאוד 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 חולה, זה אנחנו יודעים. אבל באיזשהו מקום זו בעיה שצריכים לפתור אותה, לי אין פתרון. אבל הם רזרבואר, הם מאגר של מחלות, והם אנשים נורא מסכנים, ואין להם כסף,
ואין להם עבודה, אז אין להם עבודה, אז יש פשע. אם לי לא היה כסף לתת לילדים שלי אוכל, אין ספק שגם אני הייתי גונב. אז כל הפשיעה מתחילה מזה שאין להם מה לאכול. כלומר, זו בעיה, באמת בעיה לאומית, שהולכת וגוברת. טוב, אני צריך שאתה לסדר את זה כי... אני אפילו לא יודע, לא יודע מה להגיד. לא יודע מה להגיד. הקטע עם המסעדות, אתה חושב, אז הם באמת עובדים בכל המטבחים, ונוגעים באוכל ועושים לך את הסלט ושוטפים את הכלים. עכשיו כולם עובדים לא חוקיים. לא, והבעיה היא שמה שזה יוצר זה שנאה, זה עוד יותר תהליך של הזרה. זאת המחלה השנייה שעליה אתה דיברת בהתחלה צחי, אבל הגזענות היא באמת איומה, אבל יש פה גם בעיה אמיתית שחייבים להתייחס לה, אין מה לעשות עם כל הצער הענק. אנחנו לא יכולים להכיל אותם, ואגב לטובתם עדיף. הנה, אנחנו יהודים, יש לנו פה 80,000 אורחים, שזה... שצריך לטפל בהם. אנחנו לא הזמנו אותם, אבל בוא נגיד שאנחנו יכולים לספוג אותם אם אנחנו מחליטים שזה חשוב. אני מוכרח להגיד משהו, אני מוכרח להגיד שגם ההסתדרות הרפואית במרפאות שהיא פותחת, וגם מרפאות לזכויות אדם, וגם משרד הבריאות מטפלת בהם. אנשים מגיעים לבית חולים ומקבלים את הטיפול הכי טוב באלפי דולרים, ולא לוקחים להם כסף. השאלה הם מגיעים כולם לבתי חולים שצריך. חלקם מפחדים להגיע, בדיוק, על זה אני מדבר בדיוק. תודה קרסות שלי איתנו דקה, אנחנו עוברים מזה למשהו משמח. שוב נגיד, הנה מעבר.